הערב משחקו הראשון של סרג'י על הקווים באופן זמני, כמובן, נגד דפורטיבו אלאבס בקאמפ נו. ממפיס, סיבוב נהדר שלו על שימון נברו, ממפיס אל הרחבה, עדיין עם הכדור ממפיס, מקפיץ אותו עכשיו לעברו של קון אגוארו, ניסה למצוא בחזרה את דסט. מסר שפשוט מאוכזבים ולא קונים כרטיסים. לא מגיע לממפיס, ג'ורדי אלבה משאיר את זה לגבי, גבי מקפיץ בחזרה לג'ורדי אלבה! וג'ורדי אלבה לא נוגע בכדור! כי ג'ורדי אלבה חשש. בוא נראה עכשיו את קון אגוארו, אגוארו בועט החוצה. והייתה פה עבירה על דסט. 30 דקות, הכדור הזה עולה אל הרחבה ומגיחה ממש בצורה חופשית של אדגר, שלא יצא בסוף. עכשיו גבי, ממפיס, אולי שיבעט פשוט, אז הנה הוא בועט, וסיברה לוקח את זה בצורה מוזרה קצת, אבל לוקח. עכשיו זה חייב להיות מהר, עכשיו שחקנים צריכים לנוע לתוך הרחבה. ממפיס לבד, ממפיס! איזה גול של ממפיס! ברצלונה עולה ל-1-0! והשחקן היחיד שבועט מחוץ לרחבה, הפעם גם מוצא את החיבורים של סיברה חסר העונים. סוף סוף זה התלבש לו, וזה החמישי של ממפיס העונה בליגה. צעון יפה מאוד של ריוחה! עובר את השטייגל במשווה! בבקשה. לואיס ריוחה! 1-1 על הווס בדקה ה-52. היתרון של ממפיס בקושי החזיק מעמד. וזה שער ענק, אוה. החמנו לשער של ממפיס שהיה שער כדורגל גדול, אבל פה אלאבס בפעם הראשונה משריקת פתיחת המשחק עשתה 5 מסירות בתוך חלק המגרש של ברצלונה. שוב ממפיס מחוץ לרחבה, מעביר את זה לקוטיניו. קוטיניו, קוטיניו! וסיברה עוצר את זה לקרן. ובוסקטס, ועכשיו גבי. מנסה לעבור שם את ממדו לום, עדיין גבי עובר גם את לגוארדיה, נותן לממפיס! אוי, זה לא נכנס! אוי, זה מהלך. פעם שלישית שאדגר מבקש חילוף, כן. אין חלק בגוף שלו שהוא לא סימן עד עכשיו שהוא לא פצוע. והם לא עוצרים, וממפיס שוב מול השוער! וסיברה עוצר גם את זה. בוא נראה. פיליפה קוטיניו לא מצליח. זה המטר שחסר. ויש פה הזדמנות לאלאבס עם הכדור החופשי הזה של מנו גרסיה אל הרחבה, לגוארד ונוגח, וזה בידיים של טר שטגן. ובזמן, השופט שורק לסיום. כן, שורק לסיום בקאמפ נו, 1-1 לכל קריאות הבוז.